שיא חדש! מה זה? מה סיק? אתם בטח שואלים את עצמכם מה אתם עושים. תראו, קלמרים נהוג לפתוח... תשמעו, נהוג לפתוח שיחות עבודה עם... אני אוסף כרטיסי מגבו. מכיר אקו. מכיר אקו, זה ליד הספרייה הארון... מכיר אקו. זה ליד נמל, סליחה. מכיר ברזיל, זה ליד אקו. סליחה? מכיר ברזיל, זה ליד אקו, אנחנו לא פנו. כל הארץ. האמת היא... מצחיק אותי. אם הקלף הזה הולך לאיבוד או משהו... רגע, אז אם הקלף הזה הולך לאיבוד... רגע. האמת היא שבכל שנה יש קלף אחד של ה... ג'יזס. אף אחד לא יודע איך הוא נראה, הוא היה פרור. מעולה, עכשיו רק נגיע...